זיהית את השקט בתוכך? זה היה, אני לא יודעת להגיד אם באמת... ועכשיו? תבדקו, כל אחד עכשיו, תבדקו אם אתם יכולים לחוש משהו שלא זז. הוא מיידי, הוא נמצא, נוכחות מיידית. וזה לא מחשבה. הנוכחות הזאת שומעת את המילים, אם אין תמלול, אם אין ניסיון להבין, רק האוזניים מקשיבות, יש משהו שקט ברקע. בהתחלה זה ברקע. את יכולה לזה? כן? מי זה? זה משהו שלא משתנה. ומי זה? זה ברור. מי זה? זה אני בעצם. זה את. זה את. כמו שאני חשה אותו, וביחד חשה תחושה גופנית גם. זאת אומרת, זה לא רק שלווה אינסופית כמו שאתה תיארת, אלא זה... זה כן. התשומת לב. יש לי להסביר משהו שאולי לא שמים לב. בהתחלה, בגלל שהתודעה חסרת מנוחה, תשומת לב נעה מהר. היא זה כמו, היא נחה בעצמי, ישר יוצאת לתחושה. היא נחה בעצמי, היא יוצאת להקשב, לרעש. היא נחה בעצמי, היא זזה לראייה. היא נחה בעצמי, היא התנועות. ואז בעצם אין לה עדיין ממש מנוחה. אז יש הכרה רגעית, ועוד פעם עצומת לב יוצאת. או למחשבות. זה דבר שהוא קורה נורמלי, כי זה ההרגל של התודעה, נכון? רק ככל שתזהי את זה. ביום יום, ותכירי שזה את. כי את לא חובה אותי. למרות שאת חובה את עצמך, זה אני לא נפרד. רק את לא חובה מישהו אחר, נכון? זה אומר, ואת גם לא מרגישה שאת נעלמת. רק אין לך תמונה מנטלית, אין לך רעיון, וזה נחווה בשדה של הגוף הפיזי. רק בלי הזדהות עם הגוף. רק אם את מתחילה לקטלג או לחשוב על הגוף. שזה עוד פעם תמונות מנטליות במחשבה. ככל שיהיו פחות סיפורים על מי שאני מדמיינת שאני, יותר חופש. וחוויה ממשית, אמיתית, של משהו שהוא בלתי ניתן לתיאור. ולשמר תמונה מנטלית של איך שאני תופס את עצמי ואיך אני רוצה שיתפסו אותי, מאוד מאוד stressful, מאוד מאוד מתח, פחד. מתח זה עוד מילה לפחד, מאוד מפחיד. למה? כי זה אשליה. והאשליה הזאת כל רגע יכולה להתפוגג, והיא מתפוגגת הרבה פעמים. מישהו רצה להגיד משהו?